8 פרקים הוא הקדמה. הרמב"ם כתב, כמו שאנחנו יודעים, פירוש לכל המשנה. בקטעים מסוימים של פירוש המשנה שלו, הרמב"ם כותב מבואות, הוא כתב מבוא לפירוש המשנה, הוא כותב מבואות על נושאים שבהם הוא רוצה להתמקד. וכשהוא מגיע למשנה במסכת אבות, הוא כותב לה מבוא, והמבוא הזה עוסק בתורת המוסר שלו, בתורת האדם שלו. והוא נקרא 8 פרקים, יש למבוא הזה 8 פרקים. וזה מעניין אגב שהוא מחובר למסכת בתלמוד שנקראת מסכת אבות. מסכת אבות להבדיל באופן שונה מכל המסכתות במשנה, שעוסקות בהוראות מעשיות, בתחומי הנזיקין, בתחומי השבת, בתחומי אישות, מסכת גיטין, קידושין, כתובות. זה בעצם מערכת חוק שמנסה לתת אוריינטציה של פעולה אל העולם, דיני שמיטה, בסדר זרעים וכו' וכו'. מסכת אבות בעצם מתייחדת מזה שהיא לא עוסקת בפעולות, היא בעצם, הרבה ממנה עוסק בתכונות. כן? הוא מכוון את מידותיו של האדם. ולא לחינם, כשהרמב"ם עוסק בשאלות של האדם האידיאלי, הוא בחר במסכת אבות כמדיום שדרכו הוא מנהל את הדיון הזה. וכמו בכל המחשבה שלו, הוא מנהל את הדיון הזה מול העולם האריסטוטלי, איך שהוא מגיע אליו דרך אלפרבי והוגים מוסלמים האחרים. כשעסקנו בהגות של הרמב"ם, ראינו שהרמב"ם מנהל מערכת מורכבת של התמודדות שבין האמונות המסורתיות והפילוסופיה היוונית, כפי שהיא מגיעה אליו מהמקורות המוסלמים. ויש שאלות מטאפיזיות מאוד גדולות של קדמות מול חידוש שעסקנו בהן בהרחבה. ושאלות שקשורות במושג ההתגלות, בנבואה והשגחה. אבל אחד ההקשרים היותר עדינים ולא פחות חשובים של השיחה שהרמב"ם מנהל, היא קשורה באופן שבו האידיאל טיפוס האנושי, כפי שהוא מגיע מהמסורת הזאת היוונית, בעיקר האריסטוטלית, והאידיאל טיפוס היהודי, כפי שהוא עולה מתוך מקורות חז"ל. יש ביניהם פערים והתנגשויות שהן לא פחות דרמטיות מהתנגשויות בנושא אמונה. ומה שמרתק בטקסט הזה שנקרא 8 פרקים, זה האופן שבו הרמב"ם מנהל את השיחה הזאת. ברקע הדברים, אני רוצה להקדים את הדיון הזה בתורת המוסר היהודית, בטקסט חשוב מאוד, שהייתה לו השפעה גדולה מאוד על תורות מוסר בימי הביניים. האתיקה הניקומחאית של אריסטו, שזה בעצם ספר באתיקה במוסר. ומה שעומד במרכז הספר הזה, האתיקה הניקומחאית, זה שאתיקה במסורת הזאת האריסטוטלית היא לא אוסף של כללים, עשה ולא תעשה. נגיד, יש לנו באתיקה המודרנית, האתיקה התועלתנית שאומרת, מכל החלופות שיש לך לנקוט, כשאתה נמצא בבעיה אתית, תפעל את הפעולה שתביא מקסימום עושר למקסימום בני אדם. נניח, זה עיקרון העל של האתיקה התועלתנית, של בנטהאם ומיל. או אם ניקח האתיקה של קאנט, היא תגיד, כשאתה בא לפעול פעולה, כשיש לך עיקרון מעשי מסוים, תשאל את עצמך האם אתה מסוגל להכליל אותו, האם עיקרון הפעולה הזאת יכול להיות, האם אתה יכול לרצות שעיקרון הפעולה הזאת היא עיקרון הפעולה של כל בני האדם. נניח, כשאתה אומר לעצמך, לי יש כלל, אני מקיים הבטחות רק שזה משתלם לי. נניח שזה כלל מעשי שיש לך. ואתה רוצה לבחון אם הכלל הזה הוא מוסרי או לא, תנסה לבדוק אם אתה מסוגל להכליל אותו. האם אתה מסוגל לזה שהעיקרון הזה יהיה עיקרון הפעולה של כולם, שכולם יפרו הבטחות כשזה נוח להם. ברגע הזה יגיד קאנט בעצם אין לנו אפשרות להבטיח
כי אז להבטחה אין שיניים. לא תוכל לרצות שזה יהיה עיקרון הפעולה של כולם. בכל מקרה, אנחנו רגילים לחשוב על אתיקה במונחים של כללים. כשאנחנו רואים, פותחים את האתיקה האריסטוטלית, אנחנו רואים שזאת לא אתיקה של כללים, זו אתיקה של אישיות. דהיינו, האתיקה היא בעצם פיתוח של דמות אדם אידיאלית, שיש לה תכונות נעלות, שהיא מייצגת אידיאל טיפוס אנושי. ויש פה אתיקה של, נקרא לזה מידות, מול האתיקה של החובות. ומה שיאפיין אתיקה של מידות, דבר אחד, אני רוצה לדבר פה על שני דברים מרכזיים באתיקה הזאת של המידות האריסטוטליות, זה שאתה יודע שהמעשה שעשית קשור למידה טובה שיש בך, כשהעשייה שלו היא לא קשורה בכאב או בצער. בוא ניקח לדוגמה אדם שבגלל אחריות מוסרית כלפי הזולת נותן להעניק צדקה. הקמצן, מה שיאפיין את הקמצן זה שהוא סובל כשהוא עושה את הפעולה הזאת. הוא עושה אותה מתוך תחושת חובה. הוא צריך לכפוף באמצעות רצונו את נטיותיו. אדם מגיע למעלה של נדיבות כשהוא נותן את הצדקה הזאת, כשהוא נותן את הסיוע שהוא נותן לאחר, כשהוא נותן אותה מתוך תכונת נדיבות, היא עוברת בלא מאמץ. יש איזה, אם נרצה, תנועה אלגנטית בין הפעולה לנטייה. ואומר אריסטו, האתיקה מכוונת לפיתוח של אישיות, דהיינו לפיתוח ואימון של תכונות. התכונות הן נטיות לתגובות רגשיות ולפעולה קבועה במשך זמן. והאדם הראוי, האדם השלם, הוא אדם שיש לו את סך התכונות הנעלות שמייצרות איזשהו אידיאל טיפוס אנושי. וזה כולל תכונות כמו אומץ, כמו נדיבות, כמו איפוק, כמו אריסטו מדבר על תכונה שעוד נעסוק בה, גדלות נפש. כשקוראים את הטקסט הזה, האתיקה הניקומחאית, זה הציור היותר מרהיב של איזשהו אציל. אציל לא במובן של אדם שבא ממשפחה טובה, אלא שהיא אצילות, אצילות אזרחית של מיטב הפוליס היווני, כפי שאריסטו מתאר אותו. אז יש לנו, כמו שאמרתי, לא אתיקה של חובות וכללים, אלא אתיקה של אישיות, של תכונות, כשבעצם היא מכוונת לאימון הנטיות. מה שיאפיין לפי אריסטו את העולם הזה של התכונות הראויות, זה דרך האמצע, זאת אומרת שהן תמיד יהיו מכוונות, הנטיות האלה, הדיספוזיציות האלה, יהיו מכוונות בין שני קצוות. וכשקצה אחד יש בו יותר מדי וקצה אחר יש בו פחות מדי, בואו ניקח דוגמה, אומץ. אומץ, מה זה אומץ? ואריסטו מדבר על אומץ כתכונה מאוד חשובה אצלו, מרכזית אצלו, באידיאל טיפוס האנושי. אומץ זה הנכונות לקחת סיכונים, אבל סיכונים ראויים, לדבר ראוי. ואנחנו יודעים בעצם כמה נעלה התכונה הזאת. זאת אומרת, כמה אדם שבעצם יש לו יכולת, הוא לא משותק מפחדים. כמה טובה הוא יכול להביא לקהילה, למדינה, לעצמו. אנחנו יודעים כמה הפחד הוא גורם משתק. התכונה הזאת, האומץ, אצל אריסטו, היא נמצאת בין שני קצוות, בין הקצה שמצד אחד הוא העזה, עזות נפש, העזה או הרפתקנות אם נרצה, שבה האדם מפגין חוסר פחד, אבל לא על דבר ראוי, כן? אז נערים שעושים סללומים מסוכנים באופנועים, הם מפגינים אומץ בלתי רגיל, אבל אי אפשר להגיד שמה שיש להם תכונה, זו תכונה נעלה בגלל שהיא נעדרת שיפוט. בעצם הם מפגינים אומץ או מתוך הרגשה ששום דבר לא יקרה להם, הם חסינים מתאונות,
או מתוך הרגשה שזה נורא חשוב לעשות את הרושם הזה על הסביבה שלהם, אבל זה לא על דבר ראוי. ויש, הקצה השני של תכונת האומץ זה החרדה או הפחד, שבה האדם נבהל מכל סיכון, והבעלה הזאת מן הסיכון משתקת אותו ולא מאפשרת לו ליזום וליטול, לצאת לפעולה גם במצבי סיכון. האומץ הוא בעצם תכונה אמצעית בין שני קצוות, בין עזות נפש, בין הרפתקנות לבין פחדנות. אותו דבר בנדיבות. ניקח עוד תכונה שאריסטו מדבר עליה הרבה, הנדיב. הנדיב הוא אדם שנמצא, שהתכונה שלו נמצאת באמצע בין שני קצוות. האחד זה פזרנות, כן? אדם שמפזר כספים בלי קשר להקשר, כן? אז אני יודע מה, הוא עושה בר מצווה, אז הוא סוחר את כל הכנרת. ואין לו סנס של הראוי, או קבצן שנמצא בקצה השני, והנדיבות היא מידת האמצע בין שני הקצוות. ניקח תכונה אחרת שקשורה לאיפוק, שהיא קשורה לניהול שלנו מול התשוקות. ואומר אריסטו שהתכונת האיפוק הזאת היא אמצע בין גרגרנות, בין תאוותנות, בין אדם שבעצם לא מסוגל לדחות סיפוקים, הוא נשלט לגמרי על ידי התשוקה שלו, לבין אדם אפתי שלא מסוגל לשום הנאה, והשליטה העצמית או האיפוק היא תכונה אמצעית בין תאוותנות לאפתיה. תכונה אמצעית מאוד חשובה שאנחנו נראה שיש לה הקשר מאוד מעניין בשיחה של הרמב"ם עם העולם הזה האריסטוטלי, עם מה שאריסטו קורא גדלות הנפש, גדול הנפש, מגלו פסיכי, פסיכי זה הנפש, מגלו זה גדול. גדלות הנפש היא קשורה להערכה עצמית. גדול הנפש הוא אדם שמעריך את עצמו בצורה הנכונה, וגם מצפה להכרה ראויה בערך העצמי שלו. כן? בין שניהם, בין שני הקצוות האלה, נמצא מצד אחד היהיר. אדם יהיר זה אדם שיש לו הערכת יתר ביחס לעצמו, והוא גם מצפה לכיבודים כל הזמן, להכרה, יש לו דחף אדיר להכרה באופן לא פרופורציונלי גם לערכו העצמי. ובצד האחר נמצא הענב, ואגב אצל אריסטו ענווה היא תכונה שלילית, שבו האדם מעריך את עצמו, אם נרצה, פחות ממה שהוא. הוא מקנה לעצמו ערך פחות ממה שערכו האמיתי, וממילא הוא גם לא מוכן ליזום, לקחת על עצמו דברים. הוא ממעיט בערך עצמו, וגם בהכרה שהוא ראוי לה מצד החברה. גדול הנפש, אגב, אצל אריסטו, אריסטו מקדיש קטע מאוד ארוך בתיאור של התכונה הזאת. גדול הנפש הוא בעצם שיאה של השיא, או השיא האצילי של כל התכונות כולם, כי המקור לערך עצמי נובע מזה, לא מזה שיש לך רכוש, או שאתה ממשפחה טובה, או שאתה סלבריטי, ידוען. לא, היא נובעת מזה שאתה אמיץ, שאתה נדיב, שאתה מאופק, שיש לך את שאר כל התכונות הטובות, ולכן אתה בעל ערך. וגדול הנפש הוא אדם שמכיר בערך עצמו בצורה הראויה, הוא אגב גם הולך, הוא לא הולך כפוף, הוא לא משפיל את עצמו, הוא לא רץ לשום מקום, הוא אציל, יש לו גרביטס. אנחנו יכולים לשאול את עצמנו, האם הכרנו אנשים עם אצילים כאלה, עם גרביטס? אתה אומר, מין נלסון מנדלה כזה, זה מין אדם שכולו אומר, הוא לא, מצד אחד אתה לא חושב שהוא יהיר בשום מובן, הוא לא מקרין יהירות, אבל יש איזו אצילות פנימית והכרה בערך עצמי במובן העמוק של המילה. כשמסתכלים אגב על כל התכונות האלה שדיברנו, אומץ, נדיבות, איפוק, גדלות נפש,
רואים, ופה אנחנו יכולים להעמיק עוד יותר במה זה תורת מוסר, מה זה ספרות המוסר, רואים שהנטיות האלה הן אוריינטציה, הן האופן שבו אנחנו מכוונים את עצמנו אל מה שהעולם מביא לנו, כי העולם מביא למשל סיכונים, העולם מלא בסיכונים. ואומץ זה יחס ראוי לתופעה הזאת שניתקל בה בהיותנו חיים, עמידה מול סיכונים. העולם אגב מביא גם פיתויים, הוא מלא בפיתויים. ואיפוק זה היכולת שלנו להתייחס יחס ראוי לעובדת מציאותו של פיתוי בעולם. בעולם יש רכוש גם. ונדיבות היא היחס הראוי לרכוש. בעולם יש כבוד, יש הערכה והכרה חברתית. וגדלות הנפש היא התכונה שאנחנו מתייחסים בה למרחב הזה שנקרא כבוד. אנחנו לוקחים בעצם שני עקרונות מאוד מרכזיים בתוך המחשבה האריסטוטלית שקשורה באתיקה. האחד זה העובדה שהמעשה הטוב נובע מהתכונה הטובה. והעובדה השנייה, והעניין השני זה שהתכונות הטובות נמצאות באמצע, נקרא לזה אחרי זה כונה שביל הזהב, האמצע בין שני קצוות שהן פסולות, שני קצוות פסולים, האחד עודף והשני חסר. לוקחים את המכלול הזה של האתיקה שהוא מייצר דמות מאוד מעניינת, של נקרא לזה האציל הפוליטי, כן? אצל אריסטו אגב, מצוינות אנושית משוקעת מאוד בעיר, בחיים הפוליטיים. האדם הטוב הוא האזרח הטוב, לכן גם אומץ, תכונה אזרחית מאוד חשובה אצל אריסטו. נדיבות אגב היא בעיקר נדיבות לצורכי העיר. כל המכלול הזה, כל הדמות הזאת, באה להתנגשות מאוד מאוד מורכבת עם האידיאל טיפוס היהודי. אחר כך, לפני כן, היא מתנהלת שיחה מאוד מעניינת בהקשר המוסלמי והנוצרי. ואני רוצה לדבר על 3 זירות שבהם העימות הזה מתחולל בהקשר הזה של 8 פרקים. נתחיל בדבר המאוד בסיסי של הרעיון הזה של הנטייה, שהתכונה הטובה, שהמעשה הטוב בא מתוך הנטייה. והרמב"ם בפרק הרביעי של 8 פרקים, צריך להתמודד עם העובדה שיש לו במקורות היהודים תפיסה הפוכה לגמרי של המעשה הטוב, שאומרת את הדבר הבא, שסימן למעשה טוב זה היכולת בשם החובה לשבור או להתגבר על הנטייה. כן? יש לנו אמרה, לפום צערא אגרא, לפי מידת הסבל השכר. ככל שאתה מתגבר יותר, סימן יותר נעלה למעלת המעשה. יש לנו מימרה כמו, אל תאמר אפשי ואפשי לאכול חזיר או לעשות עבירות אחרות. כן, אני רוצה, אי אפשי, אני לא רוצה לאכול, אני לא רוצה ללבוש שעטנז וכו', כל האיסורים, אלא אפשי ואפשי, אני חפץ בזה, אבל מה אעשה שהתורה אסרה עליי? כן, התורה גזרה עליי ואני מתגבר על זה. גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. יש לנו מימרות שבעצם מה שהן מדגישות, זה אם נרצה את האתיקה של החובה, הם יותר במונחים של תורות מוסר, פילוסופיות, הם יותר במהלך הקנטיאני, שאתה אומר מהי האתיקה? האתיקה זה הנכונות של האדם להטיל מכוח רצונו, מתוך החובה, חובות על הנטיות שלו. האדם האתי הוא אדם שלא משנה עכשיו מה תהיינה הנטיות שלו והתשוקות שלו, הוא יעשה את המעשה הנכון. וככל שמידת ההתגברות גדולה במעשה, כך השכר, כך הערך של המעשה גדול יותר. יש לנו פה בעצם התנגשות בין האידיאל האנושי האריסטוטלי לבין האידיאל האנושי שעולה לכאורה מתוך מוסר החובה, המצווה של ההלכה.
והרמב"ם בפרק שלם מתמודד עם הבעיה הזאת, והוא אומר את הדבר הבא. הוא אומר שהעיקרון הזה שנמצא בספרות חז"ל, של הערך של ההתגברות על הנטייה, ולא פעולה מתוך הנטייה, הוא נכון רק לאותן מצוות שהן מצוות שאין להן ערך מוסרי פנימי, ולכן הדוגמאות הן קשורות לאכילת חזיר או טרפות, או ללבישת לבושים אסורים וכו' וכו'. שם, היות ומקור החובה הוא המצווה, יש ערך להתגברות. אבל, אומר לנו הרמב"ם, במקומות שבהם, באותם חובות שעליהם התורה עצמה אומרת, שאלמלא נכתבו, היינו צריכים לעשות אותם גם בלי שיכתבו, האיסור לגנוב או האיסור לרצוח או דברים כאלה, אנחנו צריכים להגיע למצב כזה שלא נרצה לגנוב, לא שנרצה לגנוב ובגלל איסור הגניבה אנחנו נתגבר על זה, ההפך. שם המוסר האריסטוטלי צריך להיות זה שמכתיב את התודעה המוסרית. זאת אומרת, שאלה אחת, שאלה מאוד מעניינת, ואנחנו כשנגיע לספר חסידים, לאתיקה של ספר חסידים, נעסוק בזה בהמשך. ושאלה אחת שעולה מתוך האתיקה האריסטוטלית זה היחס בין החובה לנטייה. וההכרעה של הרמב"ם שקשורה בצורה מאוד עמוקה למהלך הזה האריסטוטלי, כן? שהמעשה הטוב צריך לנבוע מהתכונה הטובה. והאתיקה היא לא אתיקה של הכפפת הנטייה על ידי הרצון, אלא של טיפוח הנטייה אל הפעולה הטובה. יש אגב משהו, אם נרצה, אלגנטי, כשהאדם הטוב עושה את המעשה הטוב. הוא עושה את זה כאילו בלי להזיע. האדם הנדיב נותן... ואפשר לאמן את התכונה, לא רק את הפעולה, אפשר לאמן את התכונה. אדם קמצן יכול לשנות את התכונה שלו לנדיבות, על ידי חזרה מתמדת, הוא מטה לצד השני, יש פרקטיקה של אימון, על ידי חזרה מתמדת על פעולות של פזרנות, בסוף הוא יגיע אל האמצע, והוא יפעל מתוך נדיבות באופן אלגנטי בלי להזיע. ההקשר, הזירה השנייה, אמרתי שאני רוצה לדבר על 3 זירות של התנגשות בין האידיאל טיפוס היהודי לאידיאל טיפוס האריסטוטלי. קשור בחסיד. אנחנו יודעים, בספרות חז"ל מופיעה הדמות הזאת של החסיד. והרבה, יש לדמות הזאת בתולדות תנועות המוסר היהודיות וספרות המוסר היהודית. יש לדמות הזאת מקום מרכזי, ואנחנו עוד נעסוק בזרם של החסידות. החסיד הזה, כן, יש לנו למשל במשנה במסכת ברכות, כשמתוארים את החסידים, איך שהם עומדים בתפילה, היו שוהים שעה אחת לפני התפילה, כן, כדי להתכונן לתפילה. החסידים, יש לנו גם דמויות שקשורות לעולם החסידי, חנינה בן דוסה, חוני המעגל, דמויות שמה שמאפיין אותם זה ההליכה אל מעבר, לפנים משורת הדין, רדיקליזם דתי, סוג מסוים אגב של אי התחשבות במגבלות במגבלות רגילות של פחדים, של חשבונות שאנשים עושים. זה איזה מין, אם נרצה, בוהמה דתית שלא מתחשבת. היא חיה חיי אמונה בצורה רדיקלית, מתוך תחושת אינטימיות חזקה מאוד בינה לבין האל. כן? יש לנו את הסיפור למשל על חוני המעגל, כן? שמתפלל לגשם בשעת בצורת, והוא מסמן עיגול ואומר מתיישב באמצע, עומד באמצע עיגול ומטיל אולטימטום על הקדוש ברוך הוא ואומר, אני לא זז מכאן עד שיורדים גשמים. כן, לרוב גם לחסיד הוא איש מופת, הוא איש מופת בצורת, ביכולת שלו לקשר אינטימי, הוא חי חיים של נס. עכשיו, כשהרמב"ם בא ויש לנו את האידיאל החסידי, ואיך עומד החסיד מול האציל, אחת הבעיות הגדולות שלו זה כיצד מיישבים את החסידות עם מידת האמצע. הרי כל חסיד בהגדרה, מה שהוא יעשה, יהיה מעבר
לדין, אבל מעבר, לעשות מעבר, זה בעצם תהיה חריגה ממידת האמצע. זאת אומרת, אם הוא יהיה חסיד בענייני צדקה, הוא ייתה לכיוון הפזרנות. אם הוא יהיה חסיד בענייני איפוק, הוא ייתה לכיוון הסקפנות וכו' וכו'. זאת אומרת, איזה מקום יש לרעיון של רדיקליזם דתי חסידי בתוך אתיקה של מידת האמצע, כן? אגב, החסידים אחרי זה בתולדות ישראל היותר מאוחרות, הייתה להם דחייה של רעיון האמצע, נראה להם רעיון בורגני כזה, כן? הרבי מקוצק אמר, אני מסתכל ברחוב, רק סוסים הולכים באמצע, כן? בכביש. בני אדם הם אנשי קצה. אבל הרמב"ם מאוד מפנים את האתיקה האריסטוטלית הזאת, וכשהוא מגיע לחסיד, אני רוצה לקרוא קטע קטן משמונה פרקים, כשהוא מגיע לחסיד והוא צריך להתמודד עם השאלה הזאת של האמצע, של שביל הזהב, הוא אומר לנו דבר מעניין, הוא אומר לנו, מבחינה פסיכולוגית, יש אסימטריה בין הכוח של הקצוות על האדם. למה הכוונה? קל יותר, אומר הרמב"ם, להפוך הרפתקן לאמיץ מפחדן לאמיץ. כן? הפחדנות מושרשת הרבה יותר עמוק אצלנו. ולמה? כי אגב שומרת על האגו, מה ששומר על האגו הוא יותר חזק, ולכן להביא פחדן לאומץ יהיה הרבה יותר קשה מלתקן הרפתקן לאמיץ. או ניקח דוגמה מנדיבות. יהיה הרבה יותר קל להפוך פזרן לנדיב. פזרן זה אדם שמפזר את כספיו שלא למטרות ראויות, הוא בסוף מביא צרות על עצמו וכו' וכו'. יותר קל להפוך פזרן לנדיב מאשר קמצן לנדיב. כי הקמצנות היא שוב, היא כמו הפחדנות, היא שמירה על מה שיש. ולכן אומר הרמב"ם, אני אקרא את הטקסט הזה, בגלל האסימטריה הזאת, ובגלל עניין זה, דהיינו האסימטריה בין שני הקצוות, שהרמב"ם חושב שהוא סוד גדול, הוא יסוד גדול ברפואת המידות, בתיקון המידות, ובגלל עניין זה לא היו החסידים מעמידים תכונות נפשם בתכונות הממוצעות בשווה, אלא היו נוטים נטייה מעטה כלפי האיתור החסר, דרך סייג. כלומר, שהם נוטים דרך משל מן הפרישות כלפי היעדר הרגש בהנאות מעט, ומן האומץ כלפי חירוף הנפש מעט, וכן, ואז הוא נותן עוד דוגמאות, וכן בכל השאר, ועניין זה הוא הרמוז במאמרם לפנים משורת הדין. דהיינו, מהי חסידות? אם נשאל עכשיו לפי הרמב"ם, מהי תפיסת החסידות? תפיסת החסידות היא כזאת שבהיות ויש לנו אסימטריה בין שני הקצוות, החסיד מטה מעט. הוא יודע שהפול, הכוח המשיכה של קצה אחד הוא יותר חזק, על דרך הסייג, על דרך הגדר, הוא מטה מעט מהאמצע. זאת אומרת, הוא הולך לכיוון חירוף הנפש, ההרפתקני, עזות הנפש קצת יותר, כדי שהוא יישאר, כדי שהנדיבות תהיה התכונה שלו, כדי שהאומץ תהיה התכונה שלו, בגלל שלפחדנות יש יותר כוח. דהיינו, מהי חסידות? חסידות היא הכרה באסימטריה בין שני הקצוות, שבעקבותיה אנחנו מתאים קצת יותר לקצה השני, כדי להישאר במידת האמצע. דהיינו, חסידות היא לא האידיאל, הטיפוס החשוב, החכם, אם נרצה, זה שמעמיד את מידותיו על האמצע, הוא האידיאל האמיתי. החסיד זה בעצם תיקון, זה מין סייג, בגלל ההכרה בעובדה שבחיי הנפש שלנו יש אסימטריה בין שני קצוות. ולכן, לדוגמה, אם נראה חסיד שמבזבז יותר ממה שהוא צריך בצדקה, שהוא פונה לכיוון הפזרנות בהקשר של נדיבות, זה לא בגלל שהוא עדיף, שהוא יותר טוב, אלא בגלל שהיות והוא מכיר את העובדה שלקמצנות יש כוח יותר חזק, אז הוא זז קצת לכיוון הפזרנות כדי שהוא יהיה נדיב. יש פה, אם נרצה, קריאה מחדש של האידיאל החסידי, לא כעיקרון
מופת שאליו יש לחתור, ההפך, דרך האמצע היא הדרך הנעלה, אלא כסייג ששומר על דרך האמצע. יש לנו פה איזה, אם נרצה, פרשנות מחדש של האתיקה המסורתית, שבה יש אידיאל חסידי רדיקלי, לתוך המונחים של העולם האריסטוטלי. מעבר לשאלת ההתאמה בין החובה לנטייה, שראינו בה איזה מתח שהרמב"ם מנסה לפתור אותו בין האתיקה האריסטוטלית לבין מקורות חז"ל, ולמעבר לשאלת מקומו של החסיד בתוך האתיקה של מידת האמצע, זאת ששוללת הפרזה, רדיקליזם, בוהמיאניות, אם נרצה, דתית. ישנה זירה שלישית שבה הרמב"ם מתנהל מול תכונה מסוימת, שאריסטו מחשיב גדלות הנפש, ומקומה של הענווה כערך בסיסי באוריינטציה של האדם אל הכבוד, אל עצמו, בתכונות הנפש שלו. אריסטו, כמו שראינו, ואופייני לעולם, אם נרצה, היווני-רומי בכללותו, רואה בענווה מידה פחותה. והיא מידה פחותה בגלל שהיא, לשיטתו, מניחה איזושהי תמונה שלילית של האדם על עצמו. זאת אומרת, האדם שחושב ורואה את עצמו ומבין את עצמו הרבה פחות ממה שהוא באמת. הוא ענה, וזו תכונה שלילית. היא גם, אגב, לא מאפשרת אסרטיביות. היא קשורה לתכונה אחרת שאריסטו עוסק בה, וזה מידה נכונה ביחס לכעס. כן? כעס זה אסרטיביות שלנו מול עוולות. יש אדם שהוא אפאתי, אנמי, הוא לא מגיב לעוול, הוא שפל רוח, אפשר להשפיל אותו. יש אדם רתחן, שכל דבר נראה בעיניו עוול, ויש את המידה הנכונה של יכולת לעמוד ולהתקומם מול עוול כשזה נכון לעשות כך. דהיינו, כמו שנדיבות היא יחס לרכוש, וכמו שאיפוק נפש הוא יחס לפיתויים, וכמו שאומץ הוא יחס לסיכונים, כעס הוא יחס לעוולות. וכמו הענב שממעיט בערך עצמו, שפל הרוח הוא אדם שגם נותן שישפילו אותו. ואנחנו יודעים שבאתיקה היוונית-רומית, מול האתיקות הדתיות, אם נרצה, הגרביטס הזה, תחושת הערך העצמי, כשהיא באה ממקום ראוי והיא שיפוט נכון על עצמך, היא מגדיר סוג מסוים של אצילות או אצולה פוליטית, אנושית, שהעולם הזה מעריך. והנה אנחנו יודעים ממקורות חז"ל, מהמקרא, כמה מרכזית היא מידת הענווה. האדם הענב, כן, זה ששומעים, הנעלבים ואינם עולבים, שונים חרפתם ואינם משיבים. יש לנו משנה במסכת אבות, שהרמב"ם לא לחינם, כשהוא מגיע לעסוק בשאלת הענווה, מטפל בה. מאוד מאוד הווה שפל רוח, שתקוות אנוש רימה. זאת אומרת, האדם הולך בסופו של דבר אל המקום שבו תולעים יאכלו את בשרו, רימה. המוות הוא הגורם שמשווה בין כולנו, אז לא כדאי להחזיק בערך עצמך, להתהדר וכו'. ובנקודת המפגש אולי הכי חזקה בין אתיקות שונות, בין האתיקה של האציל והאתיקה של החסיד, עומדת הענווה. אני רוצה לקרוא קטע מסוים של הרמב"ם על שאלת הענווה, והרמב"ם אומר בקטע מסוים, בדיון שלו על המשנה הזאת, מאוד הווה שפל רוח, הוא אומר את הדבר הבא. כבר הזכרנו, זה בפירוש המשנה שלו למסכת אבות, פרק ד' משנה ד'.
כבר הזכרנו בפרקים שקדמו שהענווה היא מן המידות הנעלות, והיא ממוצעת בין הגאווה ושפלות הרוח. כן, עכשיו פה זה מעניין, זה לא גדלות הנפש שהיא ממוצעת בין היוהרה, הגאווה והענווה, זה הענווה שהיא האמצע בין גאווה לשפלות רוח. ושם מידה זו בעברית ענווה, אבל הגאווה יש לה שמות רבים, גבל לב, עיניים רמות וגאה ורם וכו'. הוא אומר, יש לתכונה הזאת הרבה שמות. וכבר ביארנו בפרק הרביעי, שראוי לאדם לנטות לאחד משני הקצוות על דרך הסייג. זאת אומרת, החסיד נוטה קצת על דרך הסייג לאחד משני הקצוות, כדי שימצא תמיד בדרך הממוצעת. זולתי במידה הזאת בלבד, מכל שאר המידות, כלומר הגאווה. לפי שמחמת חומר מגרת המידה הזו אצל החכמים ביודעם את נזקה, הרחיקו ממנה עד הקצה האחרון ונתנו על שפלות הרוח לגמרי, כדי שלא ישירו בנפש רושם לגאווה כלל בשום פנים. אומר הרמב"ם, בכל התכונות דרך האמצע צריכה להיות קובעת, עם נטייה קלה לכיוון אחד משני הקצוות, על דרך החסידות, כדי להישאר בדרך האמצע. בגאווה, שם פונים, בכל מה שקשור לגאווה, שם פונים אל שפלות הרוח. פה נשבר, אם נרצה לגמרי, המבנה האריסטוטלי. לא רק שגדלות נפש היא לא מידה ראויה, אלא צריך לנטות אל שפלות הרוח. וכאן אנחנו נכנסים לשאלה בעצם, מהי ענווה? ואריסטו אומר, ענווה היא שלילית, בתוך המסורת הזאת, שמגיעה אגב אל העולם הרומי עד ניטשה. כן, ניטשה תוקף את הערך הדתי של ענווה ושפלות הרוח בחמת זעם. ענווה היא בעצם הטלת ספק עצמי. אדם מטיל ספק בעצמו. כך מתפרשת הענווה בהקשר הזה. ואז הרמב"ם מביא דוגמה קלאסית לשפלות הרוח. וכבר ראיתי בספר מספרי המידות, ספרות המוסר המוסלמית, שהיא היא ז'אנר בפני עצמו, כמו בעולם היהודי, ששאלו לאחד החסידים ואמרו לו, איזה יום עבר עליך בשמחה יותר מכל ימי חייך? אמר, כן, שואלים את אחד החסידים, מה היום הכי שמח בחייך? אמר, יום אשר הייתי נוסע בספינה, והיה מקומי בשפל המקומות. הייתי בספינה והייתי שם במדור הכי נמוך, איפה שהסחורות נמצאות. והייתי לבוש בלויי סחבות, והיו בספינה סוחרים ובעלי רכוש. ואני הייתי מוטל במקומי, ואחד מנושאי הספינה עמד להשתין, והשפיע עליו שפלותי והמצב הגרוע שהייתי בו עד שגילה את עצמו והשתין עליי. כן? הייתי נראה כל כך נורא שאחד הסוחרים העשירים מהמחלקה הראשונה ירד והשתין עליי. והתפלאתי על התחזקות תכונת העזות בנפשו. ובאמת לא הצטערתי בליבי במעשיו כלל ולא נתעורר בי שום התרגשות. אז שמחתי שמחה גדולה שהגעתי עד כדי כך שלא הרגיזני זלזול אותו חסר ולא שמתי ליבי אליו. ואין ספק שזה הגבול האחרון בשפלות הרוח כדי להתרחק מן הגאווה. הרמב"ם פה נותן לנו דוגמה, הוא מביא לנו הדגמה למהי שפלות הרוח. שפלות הרוח זה האדם הזה החסיד הזה שהיה לבוש בלוי סחבות, השתין עליו איזה סוחר עשיר, הוא התפלא על החוצפה, על העזות, אבל הוא לא נפגע, לא כעס. ברגע הזה, זה היה היום המאושר בחייו. אתה אומר לעצמך, איזה חיים היו לאיש הזה, אבל הוא אומר, הנה, זה היום השמח. וזאת דוגמה לשפלות הרוח. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי אנחנו רואים פה השאלה מהי ענווה היא שאלה מאוד מורכבת. כי אריסטו, ואולי גם בטקסטים אחרים, אגב, כולל גם טקסטים יהודיים, הוא אומר לך, ענווה זה שאדם מטיל ספק בערך עצמו. אבל כאן זה לא ביטוי להטלת ספק בערך עצמו. החסיד הזה לא הטיל ספק בערך עצמו, הוא לא חשב, אני כל כך נחות שמגיע עליי שישתינו, מגיע לי שישתינו עליי. לא.
מה ששפלות הרוח פה מבטאת, היא השחרור מהצורך בהכרה. השחרור מהצורך בכבוד. זאת אומרת, זה לא, אפשר להגיד, לאדם הזה יש ערך עצמי כל כך מעוגן, כל כך חזק, שהוא משוחרר לגמרי מהתלות בכבוד. יש פה איזה רגע, אם נרצה, של מידת ההשתוות, שנקרח איזה מידת ההשתוות, איזה רגע סטוי של היכולת של האדם להשתחרר מהתלות החברתית שלו. הנה פה בחקירה שהיא קלאסית לספרות המוסר, אנחנו אומרים, ענווה היא ערך, כן? יש בית ספר בישראל שיש לו שלט, והצנע לכת, צניעות, ענווה, היא ערך, אבל כשאנחנו מתחילים לברר, וזו העבודה שעושים בהגות של ספרות מוסר בין היתר, מהו ערך הענווה? אנחנו רואים שני הקשרים שונים לגמרי של ענווה. אחד זה, ענווה זה הטלת ספק בערך עצמי. השנייה זה, ענווה זה לא הטלת ספק בערך עצמי, זה שחרור מהצורך בהכרה, אולי בגלל ערך עצמי, מעוגן, בגלל תחושת ביטחון עצמית, בלתי תלויה, שהם בעצם מכוונים לשתי צורות שונות לגמרי. ואנחנו רואים שבאתיקה היהודית מול האתיקה היוונית-רומית, זה נכון גם על האתיקה הנוצרית והמוסלמית, הערך של ענווה מופיע פה כערך מרכזי בספרות המוסר. כך שהרמב"ם עם כל ההפנמה שלו, של דרך האמצע האריסטוטלית, כשהוא מגיע לעניין הזה פה, החסיד, הענב, שפל הרוח, מופיע בעוצמה גדולה מאוד.